מה קורה אנשים? היום אני אלמד אתכם איך לעשות גלגלון לבורג. אז נתחיל בסטפ הראשון. אם יש לכם גלגלון, יפה, יש לכם גלגלון ככה, אני בטוח. אבל הגלגלון פה שלנו זה כמו ערבית, אבל הערבית שלי פה, בשביל הבורג שהוא יצא יפה וחזק, אז אני עושה ערבית, אבל מהצד. אני נותן אז סיבוב עם בעיטה קטנה, גלגלון ככה, שאר הצד. מתחיל לסובב כמו סיבוב של 180 קטן, אפילו 90 מעלות זה יוצא, ואז אני פשוט נותן מין גלגלון קטן באוויר, אבל עם טוויסט קטן. אז בעצם מה שקורה, אני לוקח לי מרחק כזה שנמצא בערך של איזה 5 מטר, קצת פחות, אבל כאילו אני מתחיל לרוץ. כשאני מגיע לנקודה הטובה בשביל הבעיטה, אני מרגיש שזה פה בשבילי. אז אני נותן בעיטה לצד, קצת ללחוץ לצד, עושה את הגלגלון מספיק טוב, אז אני מתחיל להיכנס לבורג. וחשוב מאוד, לפני שאתם לומדים בורג, חשוב ללמוד אמריקנו. מה זה אמריקנו? אני אדגים מיד. זה אמריקנו. אוקיי? יש לכם את זה מספיק טוב, כמו שלי נגיד שאני אף פשוט בורג, אתם עושים לי לנסות. אוקיי, איך אני למדתי את הבורג? יום אחד באתי, הייתי במקום שאני מתאמן בו, משטח כמו מזון כזה. אמרתי, טוב, בוא נעשה את זה. נתתי בעיטה קטנה לרצפה, עשיתי גלגלון, והתלהבתי. מה שקרה שנחתתי כמעט, זה מה שאומר שהתרגיל הזה מאוד קל. עשיתי את האמריקנו לפני זה, פשוט ככה הצלחתי אותו. סתם באתי איזה יום ועשיתי אמריקנו ונחתתי. אוקיי, אז דבר חשוב מאוד בשביל הסלטה, בשביל הבורג הזה. שתוכלו לעשות קודם כל לפני הבורג מה שאני עשיתי, לבוא, לעשות בעיטה, גלגלון, שיהיה להם שם מספיק גובה, ותצליחו לתת אפילו איזו בעיטה קטנה באוויר, יפה כזאתי, אז תוכלו לעשות את הבורג, ואז יהיה לכם נוח לעשות אותו, אתם תרגישו שאתם יכולים לעשות אותו, תתרגלו קודם כל את הגלגלון ואת האלה. פעם אחת קרה לי שעשיתי אמריקנו בלי בעיטה, התבעתי, עשיתי בטעות ערבית, ואז איך נכנסתי לאמריקנו? לא מספיק חזק, כי הייתי צריך לעשות סיבוב של 180 במקום 90 מהיר, עשיתי סיבוב של 180 איתי, נכנסתי, נחתתי על הגב, זה כואב. אז חבר'ה, להשתדל להצליח אותו עם בעיטה ולתת את הבורג. מקווה שנהניתם לצפות בסרטון הזה, תעשו לייק, תעשו סאבסקרייב, מקווה שתאהבו את הסרטונים שלי, ויאללה, ביי. יש!